אבל אפשר לקחת אם כבר אנחנו שבעה שולחנות, שמונה שולחנות, אפשר לקחת, אבל בשביל הרעיון המיתוגי זה למצאת כל שולחן כמישה אחרת, ואז ברמה המיתוגית, כל שולחן עדיין יכול לעשות את כל השולחן. אני חושב שיש פה תשובה בעצם למה שאתה מעלה, בעצם כל הרעיון ללכת לסיפור של תמיכה בשתי מושגי, לעשות לתמיכה בילדים בסיכון, אחד בצפון ואחד בדרום, בעצם נעשה מתוך הרעיון הזה. אני בתחילת שנה, כשדן רק השמנה, באתי אליו בדיוק בעצם ברעיון הזה, ולהקים בכלל, לא בנאדם, אלא תפקיד לצורך העניין בשולחן כמו שיש הירוק, שיהיה קצין יחסי ציבור של השולחן. יש מקום לדעתי בכל אופן, ואני רואה את הרבה פעמים שאני צריך להביא חברים חדשים, לבוא כל פעם ולהסביר מחדש, ואני גם רואה איך אני מסביר ואיך חבר של שנה מסביר ואיך חבר של כמה חודשים מסביר, כל אחד בעצם ממה שאני תופה. ואנחנו לפחות נתנו את זה, נפתור את זה, וזה שהעלינו לאתר את מה אנחנו רואים לנגד עינינו, כשמישהו צריך להסביר, אז במקום להסביר הוא אומר, שמע, באתר שלנו יש דיבור מה אנחנו עושים, ואנחנו עושים את הדיסאינפורמציה הזאת, כי הרבה פעמים כשאני אעביר לך משפט מאוד פשוט, זה יגיע לך לחזרה כמו שאני מבקש. זה בסדר גמור שיהיה לנו משפט או נוסח קבוע למה אנחנו עושים, או מי אנחנו, לא מה אנחנו עושים, אלא מי אנחנו. אבל אני חושב שעוד פעם, אני לא תפיל פתיח, שהייחודיות היא דווקא בגלל, לא לאו דווקא, היא דווקא בגלל שאנחנו לא ממוקדי מטרה. אז אני רוצה רק לחדד את המטרה, לדעתי, עוד צריכה להיות הזאת של לבטא את האוטונומיה המוחלטת שיש לו שולחנות לב, היא צריכה לשמור את האוטונומיה המוחלטת שיש לו שולחנות לב, אבל בדיוק, היא צריכה להשמור את האוטונומיה המוחלטת שיש לו שולחנות לב, הוא לאורך זמן. אז הוא לצורך העניין, אני חושב שאני פרויקט.